תניא בדקה לכ"ב סיוון שנה פשוטה. אומר אדמו"ר הזקן, אצל הקדוש ברוך הוא הכל אחדות פשוטה. מה זה אומר אחדות פשוטה? כל דבר שהוא יודע בידיעת עצמו, בתוכו. משל גס לזה, זה כמו אדם שיש לו מחשבות בראש. הוא חשב מחשבה, הוא עבר למחשבה אחרת, הכל בתוכו, האדם לא השתנה. כך כל ידיעה בעולם אצל הקדוש ברוך הוא זה ידיעה פנימית שבתוכו. אצלנו, כל דבר שאנחנו לומדים, אנחנו לומדים דברים שמחוץ לנו. זאת אומרת, אצלנו כל דבר שאנחנו לומדים הוא בהתחדשות. אצל הקדוש ברוך הוא, הכל באחדות פשוטה. ועל זה אמר הרמב"ם, הוא היודע והוא הידוע והוא הדעה. זאת אומרת, שלושת הכוחות, הכוח לדעת משהו, האדם שלומד אותו, והדבר שלומדים אותו, אצל הקדוש ברוך הוא זה הכל הוא. הכל באחדות פשוטה. תניא ודקה.